הזה בקורסים של לח"י ושותף להחלטה מבצעית של לח"י. עד היום הזה אני משוכנע שהפעולה של לח"י להוציא לרקד בוועדות הצילה את ירושלים. הוא היה יישוב בינלאומי. איך מתבשלת החלטה כזאת? מי מחליט עליה? מרכז לח"י. בשיתוף יחד עם מפקד לח"י ירושלים. הרביעייה הזאת, שדד על זה למנות, יצחק שמיר, ישראל אלדד וקשר זקר. מה הייתה ההחלטה? להוציא אותו מהרב. הבעיה הכריעה לא רק מבחינה גשמית. הבעיה הכריעה פה בעיה עקרונית של התחגים ממום. בא לך אדם, בלי צבא, בלי כלום, ונהפך למוסד. ומהמוסד הזה, הפיקטיבי, פוחדים כולם, רועדים, מתרפסים. היית צריך לראות איך שהוא היה עומד עם השרביט שלו מתחת לזרוע, כמו הבריטי, עם הקולחה כמו שהכירו בבריטים אז, מכירים בו. כשהגענו מולו ואמרנו לו, לך לך,